הדובר השלישי, פרופסור צחי וייס, מן האוניברסיטה הפתוחה, דיקן מחקר של האוניברסיטה הפתוחה, עוסק במיסטיקה יהודית עתיקה וחדשה, ובמקום של המיסטיקה היהודית בספרות העברית המודרנית. ואני רוצה רק להזכיר את ספרו, אותיות שנבראו בין שמיים וארץ. שנבראו בהן, סליחה. אותיות שנבראו בהן שמיים וארץ. צחי ידבר פה היום על אלים מתחלפים, הכמיהה לאלוהות מיתית אצל יהודה עמיחי. כן, כן, אם תוכל לזוג לי כוס מים, נתן, תודה. זה לא שעשיתי. לא, תשמע. אם אפשר היה לעשות סמינר על חתולים בלבד, אני חושב שהקהל היה יותר מבסוט, וגם לנו יש עוד מה להגיד עד שהמצגת תעלה. אני אגיד שקורצווייל באמת באחד האפלייטונים שלו, שנועם זדוף פרסם על שולם, מתאר את יעקב כץ, יורד מביתו, והוא אומר, הנה ירד החתול. של שלום, וגם הייתי לא מזמן בישיבה של... של נשיא, היו שם כמה נשיאים מאוניברסיטאות, אז אחד הנשיאים, אני לא אגיד של איזה אוניברסיטה, שהחברי סגל שם לא יעלבו, שאלו אותו מה תפקידו, אז הוא אמר שהוא, כדי לדרבן חברי סגל אקדמי בכיר, אז הוא אמר שהוא רואה חתולים. לנהל חברי סגל אקדמי זה לראות חתולים. טוב. כבר יותר עוקצה. אז יכול להיות שזה אפילו נכון. טוב, אני אדבר על יהודה עמיחי קצת. יחס שירתו של יהודה עמיחי אל דמות האל האורתודוקסי, כמו אל מוטיבים יהודים דתיים אחרים, נדון לא מעט במאמרי הביקורת שנכתבו על יצירתו. הרטוריקה האירונית המעמידה למבחן את מעמדו של האל חוזרת ונשנית כידוע ביצירתו של עמיחי, ומרבית המבקרים סברו כי היא מחלנת את האל בשעה שהיא ממירה יסודות דתיים ביסודות הומניסטיים ואקזיסטנציאליים. ראוי לציין כי היו גם כמה מבקרים או חוקרים שהצביעו על יחס מורכב יותר של שירת עמיחי לנושא, אשר לצד מלאכת הפירוק שהיא עושה לאל ולמונחי היסוד של היהדות האורתודוקסית, גם מבנה מחדש את משמעותם בעולם המודרני. אולם למרות ההבדלים שיש בין הגישות, וזו לא רק בעיה בחקר עמיחי, אלא בעיה בכלל בחקר הספרות העברית החדשה, שהחילון היה לפחות עד לפני 20 שנה חלק ממש חשוב מהאג'נדה שלה, היא גם מבנה מחדש את משמעות, זאת אומרת, למרות ההבדלים שיש בין הגישות, נראה שיש להם גם מחנה משותף, וזה אני אומר, בעיה שהיא רחבה מאוד בחקר הספרות, הם מניחים שיש בכלל מושג שנקרא אל, ושעמיחי ניתן מתנגד אליו, מצדד בו וכדומה. נקודת המוצא הבלתי מודעת לרוב בדבר קיומו של אל בעל דמות ברורה אינה עולה בקנה אחד, עם גם מה שאתם ראיתם היום, עם דרך התפתחותה ההיסטורית של המחשבה היהודית. ההיסטוריה הטקסטואלית היהודית, הרבנית וגם היסטוריה טקסטואלית אחרת, כפי שהיא מתפתחת מספרות חז"ל ועד ימינו, לא הצליחה מעולם להעמיד דוגמות תיאולוגיות ברורות. דמות האל לובשת בספרות היהודית צורות מגוונות ופושטת צורות, והינה מתפיסות מופשטות וטרנסנדנטיות לתפיסות פיגורטיביות ומיתיות, ולעיתים, כמו ששלום העירה, היא גם משלבת ביניהם. על רקע תובנה זו ראוי לבחון מחדש איזה דמות של אל הייתה מוכרת ליהודה עמיחי, מה קרה כאשר הוא מרד בה בשיריו. בדברים הבאים אני אבקש לבחון את דמות האל כפי שהיא משתקפת משירו של עמיחי, ואני אתמקד בספרו האחרון, פתוח סגור פתוח, קובץ שמרבה לעסוק בדמות האל, ועל כן הוא מקרה מבחן טוב. יהודה עמיחי נולד בשנת 1924 למשפחה יהודית אורתודוקסית בגרמניה, והוא התחנך בירושלים בבית הספר מעלה, מה שקראו מעלה שולה, מעוז החינוכי של האליטה האורתודוקסית המרכז אירופית בירושלים. ככל הנראה, בגלל מוצאו המרכז אירופי וחינוכו בלב האליטה המשכילה בירושלים, דמות האל שהייתה מוכרת לעמיחי הייתה של אל טרנסנדנטי, מופשט ונטול תארים, גרסה מסוימת של אלוהי הרמב״ם. זה אל שאין לו גוף ולא דמות הגוף, הוא נסתר מבני אדם. בדברים הבאים אבקש להצביע על תהליך מעניין מהפרספקטיבה התיאולוגית ספרותית שהתרחש בשירתו של עמיחי. הריטוריקה האירונית שבה הוא משתמש תכופות
כחץ שלוח אל דמות האל, מכוונת לדימוי מסוים של האל, שאותו הוא כמור הכיר. אל יהודי משולל תארים. אולם בעצם פעולת המרד, בתהליך הפירוק שעושה עמיחי לדמות האל, הוא מעלה דמות אחרת של אל, שהוא בעל מאפיינים אנושיים, פיגורטיביים ומיתיים. המוכרים ממסורות יהודיות אחרות, בעלות אופי מיתי, מיסטי או קבלי יותר. אנו עדים אפוא למהלך מעגלי שבמסגרתו עמיחי מורד במסורת התיאולוגית של אבותיו, אולם הוא שב, ביודעין או שלא ביודעין, לתפיסות תיאולוגיות שהם דחו. אני מבקש להתחיל את הדברים בעמידה על הדמות המופשטת ונטולת התארים שהייתה מוכרת לעמיחי או באה לידי ביטוי בשיריו. על תמונה זו של אל אפשר ללמוד למשל משיר שכתב עמיחי על ההבדל שבין האל הנוצרי, האל המוסלמי והאל היהודי. השיר נסוב על נקודה מעניינת שלפיה הזהות היהודית של האל נוכחת בנצרות, שם התגלמותו של האל הייתה בבשרו של יהודי. על יסוד זה מוסיף עמיחי משלו וללא בסיס כלשהו, כי גם באסלאם דמות האל היא של יהודי ההולך במדבר. לעומתם נדמה לו אלוהי היהודים כדמות מרוחקת ומופשטת שאין לה יסודות אנושיים, ועל כן היא גם נטולת מאפיינים לאומיים. האל היהודי הוא פחות יהודי מאלוהי הנוצרים ומאלוהי המוסלמים, וכך הוא כותב. אלוהי הנוצרים הוא יהודי קצת בכיין, ואלוהי המוסלמים הוא יהודי ערבי מן המדבר קצת צרוד. רק אלוהי היהודים הוא לא יהודי. כמו שאורדוס האדומי הובא להיות מלך היהודים, כך הביאו את האלוהים מן העתיד האינסופי, אל מופשט, לא פסל ולא תמונה, לא אבן. כפי שאפשר לראות מהשיר, אלוהי היהודים מתואר כאל מלאכותי, מרוחק בזמן ובמקום. העתיד האינסופי, האל היהודי מצטייר כמנוכר, אל טרנסנדנטי באופן מוחלט, אל מופשט, לא פסל, לא תמונה, לא עץ, לא אבן. לבד מהביקורת שמביע עמיחי על האל היהודי המרוחק, אנו שומעים גם כמיהה לאל אחר, שאין זה משנה כרגע אם הוא נוצרי או מוסלמי, או קצת מצחיק אפילו, העיקר שיהיה אנושי יותר, אחד משלנו, כיהודים, כבני אדם. ניתן היה להביא דוגמאות נוספות לתפיסתו של עמיחי את האלוהות היהודית כאלוהות מופשטת, כך למשל בשיר המסיים את מחרוזת השירים אלים מתחלפים, התפילות נשארות לעד, שבו מתאר עמיחי את הדמיון שבין מות היהודים במשרפות של אושוויץ ודמותו של האל. אחרי אושוויץ יש תיאולוגיה חדשה. היהודים שמתו בשואה נעשו עכשיו דומים לאלוהיהם, שאין לו דמות הגוף ואין לו גוף, אין להם דמות הגוף ואין להם גוף. דימוי שהאל בשירת עמיחי, הדימוי שבו הוא מורדים השירים, הוא של אל מאוד פילוסופי. אולם עמיחי מתוך מרד או אירוניה מציב גם דמות אחרת, בהתרסה, כמרד. העדים למתח שבין אל מופשט לאל מיתי ופיגורטיבי יותר, עולה מהשוואה שעושה עמיחי בין האל המקראי לאל היהודי. בשונה מתפיסות פילוסופיות ימי ביניימיות, שעליהן כאמור התחנך עמיחי, במקרא האל אינו נטול תארים. זהו אל שברא את האדם בצלמו, בדמותו, אל המתגמל את בני עמו בעשותם טוב, ומעניש אותם בחומרה בהתקפי זעם, בעשותם הרע בעיניו. לעומת האל המקראי, הויטלי, האל שהוכר לעמיחי בשירתו היה אל מופשט, מרוחק, ונטול השפעה על העולם. כך מתברר המתח שבין שתי תמונות האל. אהבת אלוהים לעמו ישראל היא אהבה הפוכה, בתחילה גשמית וגסה, ביד חזקה ובזרוע נטויה. ניסים, 10 מכות, 10 הדיברות, כמעט באלימות, בלי לדעת אפילו שמות. אחר כך יותר רגשית, רוחנית יותר, בלי גוף, אהבה נכזבת, אהבת געגועי נצח, לאל לא נראה בשמי שמיים, אהבה אבודה. בציטוט האחרון, דמות האל המופשטת ונטולת התארים, אינה מקבלת רק ביקורת, לצידה מופיע אל אחר, עתיק יותר, מקראי, אל מיתי ובעל תכונות מאונשות. בדברים הבאים אבקש להדגים את הכמיהה המובעת בשיריו של עמיחי לאל זה ואת הלגיטימיות שלה, של אותו אל בזרמים יהודיים אחרים. האירוניה הרטורית המופנית כלפי אל בשירת עמיחי בוחנת מחדש את משמעותיהם של מילים וצירופי מילים. אירוניה זו מובילה אותו בכמה משיריו לעמות על כך ששמו של האל מבטא ריבוי, וכך הוא שואל באחד משיריו, ומדוע אלוהים הוא בלשון רבים? או קובע בשיר אחר כי געגועים בלשון זכר רבים כמו אלוהים. השם אלוהים כמו השם אדוני בעברית מבטא ריבוי, וככל הנראה מקורו בתפיסות לא מונותאיסטיות מן המזרח הקדום. אולם אינה מדובר רק בשירים של מסורות קדם מקראיות. מסורות לא מונותאיסטיות או לא מונותאיסטיות תיארות מלוות את התיאולוגיה היהודית לכל אורכה.
החל במסורות פוליטאיסטיות קדומות שיש להם שאריות במקרא, דרך מסורות שמכונות במחקר הנותאיסטיות, קרי כינוי למסורות המאמינות בריבוי אלים ומחויבות מתוכם לאל אחד. מסורות שעומדות בבסיס הציווי הקובע שלא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הן הם אומרות שאין אלים אחרים, אלא שעם ישראל מחויב לאל שהוציא אותם מארץ מצרים. כך נאמר למשל בשירת הים, מי כמוך באלים אדוני. אין הפסוק אומר שאין אלים אחרים, אלא שאלוהי ישראל הוא הנעלה ביותר. מבחינה היסטורית, בהמשך הדברים אנו עדים למסורות שאנו מכנים אותן ביניטריות, הסוברות כי קיימות שתי רשויות אלוהיות, שגם הם נדחו ממקורות רבניים, אבל היו קיימים כנראה בזרמים אחרים, ובהם האל ודמות פניו הקטנה שעשויה להיות מטטרון או שר אחר, המכונה לעתים בכינוי הנועז אדוני הקטן, נמצאים זה לצד זה. וכלה במקורות קבלים מימי הביניים המאוחרים, המטשטשים, המסרטטים, סליחה, מבנה אלוהים סבוך, המורכב מספירות. מבחינה מחקרית, אף העלו כמה חוקרים את השאלה, האם הכינוי דת מונותאיסטית הולם חלקים נרחבים מהטקסטים היהודיים. אינני סבור כאמור שעמיחי הכיר מסורות קבליות למשל. ובוודאי שלא לעומקן. אבל עצם הבחינה הלשונית בשירתו חושפת את המשמעויות התמונות בשפה העברית על מטעני העתיקים. הוא מובילה את המחבר במרדו אל חלקן של גישות יהודיות שונות מאלה שהכיר בילדותו. דוגמה לבחינת גבולותיה של האמונה המונותאיסטית באל הטרנסצנדנטי נוכל למצוא בשירו של עמיחי שבו הוא תוהה מה יקרה אם נחליף את תאריו של האל ונהפוך אותו מאל בלתי נראה לאל נראה ומאל רואה לאל עיוור, וכך הוא כותב. אני רוצה אל נראה ולא רואה, שאוכל להובילו ולספר לו משהו לא רואה. אני רוצה אל נראה ורואה. אני רוצה לראות איך הוא מכסה את עיניו כמו ילד שמשחק עיוור. מקריאת השיר עולה כי הוא מבקש למרוד בתפיסת האל המופשט בשני מישורים. להפוך אותו מאל פיגורטיבי, מאל בלתי פיגורטיבי לאל פיגורטיבי, ומאל חזק כל יודע לאל נזקק, חלש, ילדותי ותלותי, וגם מאל מנותק לאל משחק, משתעשע. במקרה זה עמיחי המרדן אינו מרחיק נדוד אל עבר תפיסות יהודיות מוכרות. דימויים פיגורטיביים של האל ותיאורים פיזיים של מיסטיקאים המביטים בדמות האל נפוצים במסורות יהודיות, גם תיאור של האל כדמות חלשה הנזקקת לחסדי בניה הוא נפוץ מאוד. זוהי תפיסה המכונה במחקר תיאורגית, ומאות רבות של דוגמאות לה אפשר למצוא במקורות יהודיים מספרות המדרש ואילך. בכדי להדגים עד כמה קרובות התפיסות המרדניות שעמיחי מצטט בשיריו לתפיסות יהודיות קודמות, אני רוצה לבחון שתי דוגמאות שבהן הוא מתאר את טיב היחסים שבין האל המתפלל ובין האדם שעומד לפניו. בתארו את אביו מתפלל, כותב עמיחי, כי לא אביו התנועע לפני האל, אלא האל התנוענע לפני אביו, האל התפלל אל האב, וכך הוא כותב. גם תפילת יחיד צריך שניים, תמיד אחד שמתנועע והשני שלא נע, הוא האלוהים, אבל כשאבי התפלל הוא עמד במקומו, זקוף ובלי נוע, והכריח את אלוהים לנוע, כמו סוף ולהתפלל אל אבי. התיאור דומה נמצא גם בהמשך הספר בשיר המתאר את תפילת חנה לפני האל, כאשר הצימוד תפילת חנה מתפרש בשיר של עמיחי, במילים הבאות, היא יושבת ואלוהים מתפלל אליה, זוהי תפילת חנה. עמיחי מציב אלטרנטיבה חתרנית בעלת אופי הומניסטי למושג תפילה. לא האדם נמצא בשוליים מתפלל אל האל הנמצא במרכז, אלא האל מתנועע ומתפלל לאדם הנמצא במרכז. אולם תמה הומניסטית בעלת אופי אנתרופוצנטרי זה אינה זרה למסורות יהודיות שהציגו את האלוהות היהודית כדמות הנזקקת לחסדי בניה. לשם דוגמה, באחד המדרשים המפורסמים בספרות חז"ל בעלי אופי תיאורגי מסופר על רבי ישמעאל כהן גדול שבשיאו של יום הכיפורים נכנס לקודש הקודשים, חדרו הפרטי של האל, בזמן תפילת יום הכיפורים. בדרמטיות רבה מתאר המדרש את רבי ישמעאל העומד לפני האל שיושב בעצמו על כיסא רם ונישא. באותו רגע דרמטי שבו מביט רבי ישמעאל באלוהים ועומד לבקש רחמים על עם ישראל, פונה אלוהים אל רבי ישמעאל ומבקש ממנו שיברכו הוא. וכך הוא, כן, תניה,
אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים, וראיתי הקטריאל, יהיה אדוני צבאות, שהוא יושב על כיסא רם ונישא, ואמר לי, ישמעאל בני ברכייני. יש כמובן המשך למדרש, אבל... איני סבור כאמור שעמיחי הכיר מסורות מסוימות העומדות ביסוד המדרש האחרון, או המון המון מסורות שהשתלשלו ממנו או שלא השתלשלו ממנו אבל מקבילות לו מבחינה רעיונית. וגם אני חושב שהמקבילות שבין שיריו של עמיחי ובין מסורות יהודיות, שבאמת אני נוגע במקורות המפורסמים ביותר אבל לא החשובים ביותר, הוא מדויק. לעומת זאת, אני חושב שאנו עדים לתהליך הרבה יותר מעניין מבחינה היסטורית וספרותית. עמיחי מורד או זונח או דוחה מסורות דתיות מסוימות, רציונליות או מופשטות שהכיר בביתו, ובבלי דעת הוא שב למסורות יהודיות אחרות שהאליטה היהודית הרציונלית ביקשה להרחיק. דוגמה נוספת המלמדת גם היא על דמיון מבני בין התפיסות המרדניות שמופתחות בשירת עמיחי ובין מסורות יהודיות מוקדמות יותר, ועם זאת עולה ממנה שעמיחי לא שאב את תובנותיו ממסורות יהודיות מוקדמות, אפשר להביא משיר של עמיחי על התפילה. בשיר זה מתוארות תפילותיהם של בני אדם כמי שיצרו את האל, והאל מצידו יצר את בני האדם שיוצרים עוד תפילות שיוצרות אותו. ישנה אירוניה רבה בתמונה מעגלית זו, ששמה ללאג את הצורך בתפילה היוצרת את האל, ובאותה נשימה מבקשת את עזרתו. אולם ראוי גם לזכור כי לעתים קרובות חוסר ההיגיון והאירוניה הם מקור הכוחה של הדת, הרואה בכך רז מסתורי המאפשר למאמינים לחרוג אל מעבר לסדר הדברים היומיומי. אני אומר באמונה שלמה שהתפילות קדמו לאלוהים, התפילות יצרו את אלוהים, אלוהים יצר את האדם, והתפילות יוצרות תפילות שיוצרות את אלוהים שיוצר את האדם. בדומה לתפיסה המעגלית של יחסי האדם והאל המתוארת בשיר האחרון, אנו מוצאים באחת התמונות המדרשיות המפורסמות ביותר, זו הפותחת את קובץ המדרשים המוקדם שיש בידינו בראשית רבה, שהאל מתואר כמי שברא את העולם באמצעות התורה שבה מסופר כיצד ברא האל את העולם. וכך נאמר שם רק כדי להזכיר לנו. התורה אומרת, אני הייתי כלי אומנותו של הקדוש ברוך הוא. בנוהג שבעולם מלך בשר ודם בונה פלטין, ואינו בונה אותה מדעת עצמו, אלא מדעת אומן, והאומן אינו בונה אותה מדעתו, אלא דפטראות ופנקסות יש לו, לידע איך הוא עושה חדרים ופשפשים. כך היה הקדוש ברוך הוא מביט בתורה ובורא את העולם, והתורה אומרת, בראשית ברא אלוהים, ואין הראשית אלא תורה. לסיום אני מבקש לדון במוטיב מעניין מאוד מבחינה תיאולוגית בשירת עמיחי, והוא היחס המרומז בכמה משיריו לאלוהות נשית. בפתוח סגור פתוח, יהודה עמיחי אינו מעלה במפורש את האפשרות שהאל היהודי או נוכחות מסוימת שלו הם בעלי אופי נשי, אולם בכמה משיריו הוא מבקר את העולם הדתי הנשי על פני זה הזכרי או הגברי. כך בבלי דעת הוא מפתח מוטיבים סמליים שנקשרו במסורות יהודיות מוקדמות יותר לדמותה של השכינה. דוגמה לכך אישי השיר שבו מביע המספר מבעד לעיניו של ילד כמיהה לצאת מעזרת הגברים בבית הכנסת ולהשתלב בעזרת הנשים. למדתי אהבה בילדותי, בבית הכנסת של ילדותי, בעזרת הנשים שמאחורי המחיצה, שקלעה את אמי עם כל הנשים והנערות, אבל המחיצה שקלעה אותן, קלעה אותי מן הצד השני. הן היו חופשיות באהבתן, ואני נשארתי כלוא עם כל הגברים וכל הנערים באהבתי ובחמייתי, ורציתי להיות איתן שם ולדעת את סודותיהן, ולברך ברוך שעשני כרצונו, איתן. ושימו לב, ופני הנשים כפני הלבנה שמאחורי העננים. זה, בבקשה, שלומי, זה ממש בשבילך ישירות. או המלאה בהיפתח הווילון כמו במערכת קוסמית קסומה. ובלילה בירכנו ברכת הלבנה בחוץ, ואני חשבתי על הנשים. העדפת המספרת עזרת הנשים, לא חייבים מחיצה בבית כנסת, תראו, אפשר גם בלי, אני ניסיתי את זה כמה פעמים, זה עובד. העדפת המספרת עזרת הנשים מעזרת הגברים בשיר מלמדת על מרד המתקיים בליבו של העולם הדתי הפטריארכלי. והעדפת העולם האלטרנטיבי הנמצא כביכול בשולב, עולמן של הנשים מסרטט מסגרת דתית אלטרנטיבית, יקום מקביל, שבו דת אחרת, נשית ואולי אף אנושית יותר, יכולה להתקיים. עזרת הנשים כמרחב פיזי הופכת במשחק הלשוני של עמיחי לעזרה תיאולוגית שמושיטות הנשים לילד הרגיש, אשר מעדיף את הבדים הרכים ואת המתקת הסודות של החדר הסגור. הילד המתואר בשיר מרגיש מודר מאותה דתיות אלטרנטיבית ורואה בכלייתה
בתפילתן של אנשים ובברכתן שעשני כרצונו ארצות שאותן יראה ואליהן לא יוכל לבוא. מפרספקטיבה של תולדות המחשבה היהודית, האלטרנטיבה שמציעה עזרת אנשים למספר אינה ספקולציה סתמית. זו אפשרות תיאולוגית מעמיקה שחוזרת ועולה במקורות קבליים בדמותה של השכינה. יתר על כן, מוטיב הלבנה המוזכר בשיר הוא מהסמלים המובהקים של השכינה בספרות הקבלה, וברכת הלבנה נחשבת לברכתה של השכינה המתחדשת בכל חודש ומסמלת את אופייה המחזורי של הנשיות האלוהית. למרות הדמיון המבני והסמלי שבין שירו של עמיחי ובין הדרך שבה עוצבה דמותה של השכינה במקורות קבליים, שוב, אינני סבור שהיא נובעת מהיכרות מעמיקה של עמיחי עם דמותה של השכינה. במילים אחרות, אף שעמיחי בוודאי שמע על השכינה, שיר זה שיש לו מקבילות נוספות, וכדאי לראות בפתוח סגור פתוח, מבטא מרד ראשוני בדת הפטריארכלית שהמשורר הכיר, ואינו נראה כצידוד במסורות אלטרנטיביות. לא השכינה משכה את עיניו של עמיחי, אלא סלידתו מהדת שעוצבה בעזרת הגברים, שבראשה עוצב אל גברי יחיד מרוחק, שאין לו דמות ואין לו גוף והוא משולל כל תואר. לסיכום. עמיחי מרד בעולם דתי שבתוכו ומתוכו הוא גדל. אולם מתברר שתנועתו של האדם המורד, שסבור שהוא בורא את עצמו ונמלט מהשפעתו הלופתת של אביו, לעתים היא לא פחות אירונית מהאירוניה מלאת הביטחון העצמי שבמרד. כמו שכתב פעם קירקגור, המקום שאליו אנו בורחים הוא לעתים המקום שממנו נמלטו אבותינו. יהודה עמיחי נמלט מאלוהי אבותיו, שב ככל הנראה במסע כואב ואירוני, אל אלוהות יהודית אחרת, אנושית, פיגורטיבית, חלשה ונשית. אני סבור כי על אף על פי שעמיחי לא היה לגמרי מודע ליסודות התיאולוגיים שאליהם מכוונים שיריו, הוא הבין כי אדם מפוקח ואירוני, שהמרד האמוני שלו הוא בעל אופי מעגלי. כך מנוסחים הדברים בשיר שכתב על המרד באלוהים שעשה אבי האומה אברהם. אנחנו כולנו בני אברהם. אבל אנחנו גם הנכדים של תרח, אבי אברהם. ועכשיו אולי הגיע הזמן הנכדים לעשות לאביהם את מה שהוא עשה לאביו. ששבר את טרפיו ואליליו, את דתו ואמונתו. אבל גם זאת תהיה התחלה של דת חדשה. תודה רבה לכם. אתה מזכיר את עמיחי מפתוח סגור פתוח שזה בספריו האחרונים. האחרון. אמן זה האחרון. נכון. אמן זה פתוח סגור פתוח. אוקיי. זה מה שזה... זה השבר אבל שמונח בבקשה. בכל אופן, בשירים מוקדמים הוא מתייחס קצת אחרת. למשל... שאומר בשבה גדולה של נוף ויציבות, בעולם המואר עד כאב, התווכחו שם האנשים על מקומו של אלוהים בעולם, יצאתי דרך פתח שכתוב על איזה חירום, לתוך שבה גדולה של נוף ויציבות, כמו אתה עזבו אותי באמא שלכם, אלוהים, אני בשבה שלי. והוא בעצמו, אחרי זה מגדיר בשיר אחר, שהאדם משתנה מבחינת אלוהם עם הגיל, אומר, עד 8 ימים כמו כל זבוב מוזר, מגיל 8 למילה, ללימוד הכאב במילים, והוא ממשיך אחרי זה, בגיל 6 הוא הדר הכאב ופאר הסבל כמו קתולי, ובגיל 30 הוא מואזין של חייו, הוא צועק, ואז לקרב אותו הוא סור יהודי. אז זה אלוהות אחרת לגמרי. כן? מזל שהמחבר מת תרתי משמע, זאת אומרת, במובן הזה, אין לי מה לומר, זאת אומרת, עמיחי כפרסונה, אני יכול לקחת ספר שלו ואני יכול לקחת ולהגיד מה קרה כאן. כל שיר ושיר ראוי לניתוח עצמאי ולדיון מעמיק לכשעצמו. במובן הזה לא אכפת לי שלא נקרא לזה עמיחי, אלא נדון בפתוח, סגור פתוח ונראה מה נמצא שם. אני אומר אופם, יש הרבה שירים שלו וגם לשירים האלה ראוי להתייחס בצורה מורכבת, אבל אין לי יותר מזה מה לומר. הוא יכול היה לשנות את דעתו, הוא יכול היה באותו יום לשנות את דעתו. פעם שאלו את דרידה למה הוא אומר, למה הוא לא מוכן לדון במחבר, והוא דן בכל טקסט בנפרד. הוא אמר, מי אמר לך שאני מוכן לדון בטקסט אחד בכלל?
אולי גם בטקסט עצמו האדם שינה, אולי, זאת אומרת, אנחנו צריכים לדון לדברים לגופם, זו תשובתי. אפשר להיכנס לאותו נוער אפילו פעם אחת. קיבלתי פה הוראות ברורות מה... חבר'ה, אסור לעמוד בין בני אדם לבין אוכל, זה מדאורייתא הדבר הזה. ככה, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת צהריים.